שלום, קוראים לי הרון אברהים. אני ערבי ישראלי שמאמין בישוע המשיח. אני גם חבר ועד בערוץ המשיחי שלנו, המשדר 24 שעות באינטרנט. בערוץ זה אנחנו מכריזים על אהבת ישוע המשיח לעם ישראל ולכל דוברי השפה העברית. בזמן עצוב מאוד, בגלל המלחמה בין ישראל עם ארגון חמאס הטרוריסטי, שבגללו רבים כל כך איבדו את חייהם ורבים מאוד נפצעו. אנו רוצים מן הפלטפורמה הזו להכריז על צערנו ומציעים את נחומנו לכל האנשים החפים בפשע, שלבם מלא בצער ובכאב, ואנחנו מתפללים עבור שלום ועבור שלום החטופים ועבור כל האנשים הסובלים משני צדדים. אנחנו קוראים לכל הצופים וחברינו להתאחד איתנו בתפילה זו בשביל כולם.